מהו בעצם ריפוי? אני זוכרת את עצמי עדלה קטנה, מפחדת פחד מוות מהמוות. זה היה פחד משתק, מקפיא. הנשימה שלי הייתה נעצרת. ככה התחילה האסמה שלי. הטיפול ההומאופתי הראשון שקיבלתי היה בגיל 25. ביקשתי עזרה לא לפחד, לא לחלות כתוצאה מהפחד. אני זוכרת ששאלתי אם אפשר לעזור לי גם באסמה, שהייתה מגיעה כל פעם ביחד עם הפחד, שמא מישהו אהוב ימות. הרמדי עבדה כמו קסם. התקפי האסמה עברו. הרגשתי על בשרי מהו ריפוי אמיתי. הבנתי איך גוף ונפש הן יחידה אחת שעובדת בסימביוזה מושלמת. לימים למדתי הומאופתיה, והתחלתי לעזור לאנשים להתמודד עם הפחדים ועם החולי שלהם. במפגש אני יושבת ומקשיבה ומתאימה את התרופה ההומאופתית שתחזק את כוחות הריפוי הטבעיים. התהליכים מקסימים והתוצאות מדהימות. תזכרו שתמיד אפשר לעזור.